להקפיד את אותה שאלה, זה כדור ארוך, זה לא מה-NBA שאתה מכניס כדור מהאמצע. שר, עולה, זה זורק! זה נכנס! לא יאמן! זה נכנס! זה נכנס! זה נכנס! זה שאלה משוגעת! לא יאמן, רמי, פשוט לא יאמן. שוויון 94, אבל למה השעון לא רץ? למה השעון לא רץ? למה הוא נשאר על שתיים? לא, זה בסדר, השופטים יריצו בו, יריצו אותו בשביל...